אני שייך יותר לגיל שלכם מאשר לגיל של הילדים שלי, כן. אז זה באמת מגיד דבריו ליעקב, ו... אוקיי, וה... let's see, page down, לא, זה כאן, אוקיי, בדיוק. עכשיו, מה שעשינו זה שבאמת ראינו את האיגרת, וראינו גם, עוד שנייה אני אביא פה את, את הטקסט שאני רוצה שנקרא אותו היום, שהוא בעצם מספר הזוהר. אם צריך, אני אגדיל את זה אפילו עוד. זה יותר טוב? אפשר עוד. בסדר? כן, כן. אין, אין מניעה. אוקיי. עכשיו, מה ש... זה לא טאצ' סקרין. אוקיי. צריך ללמוד את המגע פה המאוד עדין של ה... איך קוראים זה? של ה... של העכבר, כן, כן. או, הנה, זהו יותר טוב. אוקיי. עכשיו, אז התחנה השנייה היא הזוהר כאמור. התחנה השלישית והרביעית מאוד מאוד מעניינת היא קבלת שפת. התחנה השלישית היא הקבלה של רבי משה קורדוברו, הרמ"ק, והרביעית של רבי יצחק לוריא אשכנזי הארי, אוקיי? עכשיו, באמת, השלשלת הזאת היא מאוד מאוד ברורה, היא לא סתמית. הסיבה היא משום שלמעשה אפשר לראות את ספר פרדס רימונים של רבי משה קורדוברו, כניסיון המובהק ביותר, המקיף ביותר, להציג תיאולוגיה יהודית שמתייחסת לספר הזוהר כמדרש של רבי שמעון בר יוחאי, כלומר, כמדרש של חז"ל. ועל כן, פרדס רימונים הוא בעצם, אפשר להגיד, החיבור הראשון לתיאולוגיה המקיף, שלוקח את הזוהר כספר תשתיתי, ומציג יהדות ותפיסה של יהדות, הן מבחינת תכני האמונה בדבר יחסו של האלוה לעולם, והן מבחינת העבודה של בני האדם אל האלוהים, התפיסה המקפת הראשונה שלוקחת את ספר הזוהר כספר שהוא תשתיתי לה. עכשיו, סליחה? תשתיתי ליהדות, כלומר של לתפוס את ספר הזוהר כספר שהוא תשתית של הדת היהודית. לעומת בעצם כל הצגה תיאולוגית שקודמת לו, שלא מניחה את ספר הזוהר כספר יסודי. ולכן האופן, כל האופן שבו תופסים בכלל מה זאת יהדות הוא שונה לחלוטין. התחנה שאחרי הרמ"ק שמציב רב שלמה לוצקר הוא הארי והגותו, והוא גם מדבר קצת על היחס ההדדי בין הרמ"ק לבין הארי. ומה שחשוב מבחינתנו היא התחנה החמישית שהיא הבעל שם טוב. זאת אומרת שבעיניו של רבי שלמה לוצקר, המביא לבית הדפוס של מגיד דבריו ליעקב ושל בן פורת יוסף, הנה, עכשיו יש לנו עוד פעם תזכורת נדיבה של מישהו, לכבות את הפלאפונים, אוקיי? כן, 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 הם מאתגרים. אני מסכים איתך שהפלאפונים האלה מאתגרים. אוקיי. עכשיו, זה קודם כל, אמרתי שרב שלמה לוצקר הוא דמות מאוד מאוד מעניינת, לא רק שהוא סוכן תרבותי קריטי מבחינת הבאת דבריו של הבעל שם טוב וחוג המכירים המיידיים שלו אלינו, אלא גם על אף היותו בעצם בן דור צעיר יותר לרבי יעקב יוסף מצד אחד ולמגיד ממזריץ' מצד שני, הרי הוא הכיר אותם אישית. ובכך הוא בעצם גשר לדור השלישי המאוד חשוב של תלמידים, שהם בעצם יהיו אלה שיהפכו, בעצם שייצרו תנועה
בפולין שאנחנו וליטא שאנחנו מכירים אותה כתנועת החסידות. והדמויות האלה הם רבי שניאור זלמן מלאדי, רבי אלימלך מליז'נסק, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, בעצם כל יושבי שולחנו של המגיד ממזריץ'. ודיברנו על כך שכבר באיגרת אנחנו חשנו, אוקיי, אז קודם כל הבשט מוצג בפתיחה הזאת למגיד דבריו ליעקב כעוד שלב חשוב מאוד בגניאולוגיה של הקבלה. וזה כמובן צריך לתת לנו קודם כל הבנה שכבר במאה ה-18, בנקודה הקריטית הזאת של 1780, כש-1780-81-82, כאשר בעצם אפשר לראות שתלמידיו של הבשט מחליטים לצאת לציבור. עד אז הם לא מדפיסים דברים שלהם, הם פתאום מדפיסים במכה אחת את כל הספרים האלה. רב שלמה לוצקר הוא הסוכן התרבותי הקריטי שמביא את הדברים לבית הדפוס, יוזם הדפסה שלהם, כמו שהוא גם אגב יוזם את ההדפסה של פרדס רימונים של קורדוברו ואת עץ חיים, שבעצם זה הספר הייצוגי אפשר להגיד של קבלת הארי. במובן הזה באמת יש לנו פה בעיניים שלהם זאת החייאה של הקבלה, כאשר במרכז הכובד שלה הוא הבשט ומה שהבשט מלמד. עכשיו, זה חשוב מאוד כי זה כבר אומר לנו שבאותה נקודת תפר קריטית שבין החוג מצומצם שהמסירה שלו היא מסירה בעל פה אוראלית לחוג שיוצא בכלל לציבור הרחב יותר של העולם היהודי בפולין באמצעות הדפוס ושעובר גם כן מיידיש כשפה הפנימית שלו לעברית כשפה שבה מדפיסים ובה כותבים את הדברים, הנקודת התפר הזאת היא הנקודה שבה אני מנסה להסתכל ברזולוציה קצת גבוהה יותר בשבועיים האחרונים האלה. משום שבעצם פה אנחנו באמת רואים את החוג הזה הופך להיות מחוג לתנועה. זה בעצם, זאת הנקודת התפר המאוד מאוד חשובה. כי הבשט, כמו שאמרתי, הבשט לא יודע כלום מהתנועה של החסידות. הוא נפטר ב-1760. התנועה הזאת נוצרת בהשראת מה שהוא מלמד. אוקיי? לכן, כשאנחנו שומעים אנשים אומרים, הבשט מייסד החסידות, צריך לקחת את זה בסיוג. ולומר, הבשט הוא לא המייסד של החסידות, אלא שהחסידות כתנועה, נוצרת בהשראתו. עכשיו, מה שאנחנו גם למדים שהוא נורא חשוב, זה שכשאנחנו מסתכלים רק על שמו של ישראל בן אליעזר בעל שם טוב, אז משמו כבר אנחנו כבר רואים שהוא סוג של מגיקן, הוא סוג של שמן, הוא מטפל ברופאים, הוא כותב קמיעות, ועושה דברים כאלה. לא היינו למדים דווקא מהשם הזה שלו, מהכינוי שלו כבעל שם טוב, דווקא כמקובל גדול. ומה שבעצם עושה לנו רבי שלמה לוצקר, זה שהוא בדיוק ממסגר, כן? הוא נותן לנו מסגור, הוא יוצר מסגרת לתמונה שדרכה הוא מזמין אותנו לחשוב על הבעל שם טוב כמקובל חשוב מאוד. בעצם בסדר הגודל של אבות הקבלה, הרשב"י, הרמ"ק והארי. וזה מאוד מאוד חשוב. וזה אומר כבר שכבר ב-1780 ככה תופסים את הבשט. יש כאלה שתופסים אותו ככה. זאת הפריזמה הזאת שאני מסתכל בה, ולאור הפריזמה הזאת גם הצעתי את הקריאה שהצעתי כבר לאיגרת הקודש, כמסגרת שדרכה נחשוב עליה. כי אמרתי, לא מן הנמנע שמי שאוסיף את איגרת הקודש כנספח לספר בן פורת יוסף, הוא לא אחר מאשר שלמה לוצקר המביא לבית הדפוס. זאת אומרת, ואם זה נכון, צריך לקרוא את האיגרת הזאת יחד עם המבוא שלו
מגיד דבריו ליעקב, כשני טקסטים שנועדו בעצם להסביר את הפרויקט שהוא בא לעשות אותו, איך הוא מבין את הפרויקט של הבעל שם טוב ואיך הוא גם ידי שלו, וגם לתת לגיטימציה לקביעה שלו שזה באמת שיעור הקומה של הבעל שם טוב. זה חלק מזה. בוא נאמר שעל אחת כמה וכמה, אם אנחנו נסכים ונאמר שהאיגרת הזאת באמת נכתבה על ידי הבשט, או לפחות בחלקה, כן? כל התיאור שעשיתי הוא במינימום, אם אנחנו מניחים שאולי קשה לנו לקבוע את האותנטיות של האיגרת. אם אנחנו מקבלים את האותנטיות של האיגרת, אז אני אומר על אחת כמה וכמה מבחינת המעמד של הבשט. וכאן באמת אמרתי שהאיגרת באמת מתעדת לנו בצורה מאוד יפה את המעבר מרגישות מיסטית אחת יהודית לרגישות אחרת של מיסטית. הרגישות האחת היא אותו בעל שם טוב שהוא מתנייד בין העולם הארצי שלנו לעולמות האלוהיים העליונים, כן? הוא יודע לנוע במה שהוא מכנה באיגרת עמודו של עולם. כאילו, תדמיינו שכאילו הקוסמוס כולו הוא בנוי מקומות של עולמות, כל קומה נקראת עולם, אבל ההתניידות בין הקומות נעשית על ידי ציר, כמו מה שאנחנו מכנים היום פיר בעברית, כן? זה הפיר, זה עמודו של עולם שבו נעים, מי שנעים בו מלמעלה למטה ומלמעלה למטה, ובעצם אמרנו שהדימוי הזה בעצם חוזר בעצם למקרא, לחלום סולם יעקב, כן? שהנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, כן? כאשר מלאכי אלוהים כבר כמו שהרמב״ם פירש הם הנביאים, כן? שהם בעצם נושאי דבר האל מלמעלה למטה, ואחר כך את דברתם של בני אדם מהעולם התחתון לעולם העליון, כן? זה עולים ויורדים בו. והבשט למעשה מתעד לנו בתוך האיגרת הזאת למעשה את התנועה שלו עצמה. עכשיו, אמרתי בגדול שלמעשה יש בתוך האיגרת אנחנו יכולים לראות שני מומנטים. המומנט אחד של ההופעה בעולם העליון והמומנט האחר, מה הבשט חושב על העולם העליון ומה מתרחש בו ומה אומר המשיח לבשט עצמו. עכשיו, אז אם כך עד עכשיו המסגרת שדרכה קראנו את האיגרת היה על רקע דבריו של רבי שלמה לוצקר, אודות הבשט כמקובל בהקדמה שלו למגיד דבריו ליעקב. היום אני רוצה לקרוא את האיגרת הזאת על רקע בעצם סיפור מדהים מספר הזוהר, שאנחנו נקרא אותו בעברית בתרגום של ישעיה תשבי עליו השלום, מהספר המופלא שלו משנת הזוהר, אוקיי? ושם למעשה אנחנו מיד אנחנו נקרא את הסיפור ואתם מיד תראו למעשה מה שאני מבקש להראות זה מבחינה ספרותית האיגרת של הבשט מתכתבת, כן, או מבחינה פורמלית האיגרת מתכתבת עם גיסו גרשון קוטובר, מבחינה סוגתית, כסוגה ספרותית, האיגרת מתכתבת למעשה עם האפיזודה הבאה בספר הזוהר, שאנחנו נראה המון המון חפיפות נורא מעניינות ביניהם, אוקיי? אז בואו נקרא את הקטע הזה יחד עכשיו מהזוהר, מזוהר בראשית, זה בעצם לקוח מהקדמת ספר הזוהר כפי שהוא מודפס לפנינו. השתטח רבי חייא על הארץ, נשק את האפר ובכה ואמר, אפר, כמה אתה קשה עורף, כמה אתה חצוף, שכל מחמדי עין יבלו בך. כל עמודי מאורות עולם תחלה ותשבר. כמה אתה חצוף
שהמאור הקדוש שהיה מאיר לעולם, השליט הגדול, השר שבזכותו העולם קיים, יבלה בך. ומי הוא אותו שר שהוא מתכוון אליו? רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, אור המאור, אור העולמות. אתה בלה באפר ואתה קיים ונוהג את העולם. הוא אומר, תראו איזה פרדוקס נורא. שרבי שמעון בר יוחאי הוא בעל שיעור קומה כזה, הוא מת כמו שכל בני האדם מתים, הוא בלה באפר, אבל עם זאת, הנשמה שלו ממשיכה וקיימת ומנהיגה את העולם. וזה באמת, זו באמת אמירה מאוד מאוד חזקה. השתומם רגע אחד ואמר, אפר אפר, אל תתגאה, שלא ינתנו בך עמודי העולם, שרבי שמעון לא יבלה בך. אתה בשביל צדיקים כמו רבי שמעון, אתה אפר של הארץ, אתה לא המילה האחרונה. הם ממשיכים וקיימים רק באופן אחר. קם רבי חייא והיה בוכה. הלך ברבי יוסי אמו. מאותו יום התענה 40 יום לראות את רבי שמעון. אמרו לו, אין אתה רשאי לראותו. כן, אתה לא בדרגה שבה אתה יכול באמת לראות את רבי שמעון. אני מנסה להשתלט על ה... יכול עם זה, בסדר. קם רבי חייא והיה בוכה, הלך ברבי יוסי אמו, כן. אמרו לו, אין אתה רשאי לראותו. בכה והתענה 40 יום אחרים. הראו לו במראה, כלומר במראה, בחזיון הנבואי, ושימו לב שזה גם אותה מילה שהבשת משתמש בה באיגרת. מה הוא ראה במראה, כן? המראה, חיזיון המראה, הכוונה היא לא במילה מראה או במראה, איננה ל... למה שאנחנו מסתכלים בו על הקיר, לראות את השיקוף שלנו, כן? אלא במובן של חיזיון. את רבי שמעון ורבי אלעזר בנו, בעולם העליון, שהיו עוסקים בדבר זה שאמר רבי יוסי, וכמה אלפים היו מאזינים לדבריו. אוקיי, שימו לב, רבי יוסי ורבי חייא דיברו ביניהם, בעצם זה באפיזודה שהיא בדיוק קודמת למה שמתורגם כאן, ורבי יוסי נותן דרשה אודות בריאת העולם לחברו רבי חייא, ואז רבי חייא בעצם משתוקק ללכת ולבקר את רבי שמעון בר יוחאי מורו שכבר הלך לעולמו, ואז אחרי שהוא צם ומתענה פעמיים, מרשים לו לראות את רבי שמעון בר יוחאי בעולם העליון, ומה רבי שמעון בר יוחאי עוסק פה? בדיוק באותו דבר שרבי חייא ורבי יוסי דיברו עליו לפני חודשיים, כשהתעורר בו החשק הגדול לראות את רבי שמעון בר יוחאי, ואז בעצם אנחנו יכולים להבין שעצם החשק הגדול לראות את רבי שמעון בר יוחאי הוא קשור בין היתר במה? בזה שבאמת דברי התורה שאמר רבי יוסי היו דברים ראויים, דברים נאותים, דברים שאפילו שווה לעיין בהם בעולם העליון. עכשיו, בכלל התמונה הזאת היא נורא חשובה, כי היא נותנת לנו פה תמונה של, וזה ספר הזוהר, הוא מאוד עשיר בזה, בין דמויות של מיסטיקנים שבהם בדיוק הגבול בין השמיים לארץ, כגבולות שבין עולמות עליונים לעולמות תחתונים, הם גבולות לא יציבים. גבולות לא יציבים. אפשר לעבור ביניהם. זה צריך מאמצים. אבל הם כאלה שדברי תורה שנאמרים בעולם הזה, מהדדים בעולם העליון וממשיכים לעיין בהם. מצד שני, אנשים יכולים לעלות מהעולם התחתון לעולם העליון, להתעניין במה שקורה שם, ולהפך. כלומר, הגבולות האלה,
הייתי אומר שאחד הדברים המאוד מאוד דרמטיים ובעלי עוצמה בספר הזוהר, זה שהמיסטיקה שמתוארת בו הרבה פעמים היא כזאת שמטשטשת את הגבולות שבין שמיים וארץ. גבולות שהם נורא נורא יציבים לנו. אגב, תחשבו על זה שבעצם, מה זה לטשטש את הגבול שבין שמיים לארץ? זה באמת לטשטש את החדות של תחושת הסופיות האנושית. אוקיי? כי בעצם מה פירוש תחושת הסופיות? זה לומר שאנחנו חיים כאן ומתים כאן. פה נמצאים חיינו. לא מעבר לזה, אין אופק מעבר לזה. בעצם מה שהמיסטיקנים האלה עושים, זה קוראים תיגר על האופק הזה. ואת זה אנחנו בעצם יכולים לראות בפתיחה של דברי רבי חייא, שהוא מתחיל לקבול על האפר, האפר שמתגאה שהוא המילה האחרונה, שכמה שהאפר הוא בעצם נרמס ברגלינו, בעודנו עומדים זקופים, הרי כאשר אנחנו שוכבים את השכיבה האחרונה שלנו, אנחנו תחתיו. עכשיו, זה לא פלא שכהקדמה לעלייה לעולמות העליונים, מה שקובל עליו רבי חייא זה באמת מה שהוא קורא הגאווה של האפר. שהאפר חושב שהוא המילה האחרונה ולא היא. להיות מיסטיקן בעצם בספר הזוהר זה להיות מתנייד בין השמיים לבין הארץ. אוקיי, עכשיו הראו לו במראה את רבי שמעון ורבי אלעזר בנו של רבי שמעון, שהיו עוסקים בדבר זה שאמר רבי יוסי, וכמה אלפים היו מאזינים לדבריו. כלומר, הרשב"י מופיע כמין ראש ישיבה, שנותן איזה דרוש, כלומר חקירה, אודות, דבר תורה שאמר רבי יוסי, והוא מהדהד בעולם העליון, והוא משתף את המחשבות שלו על דבר התורה הזה, עם אלפי אנשים שבאים להזין בעולם העליון, בני ישיבתו של רבי שמעון בר יוחאי. בינתיים ראה כמה בעלי כנפיים גדולים עליונים, כלומר מלאכים, ועלו עליהם רבי שמעון ורבי אלעזר בנו, ועלו לישיבת הרקיע. כלומר, תראו את התמונה המרהיבה הזאת. באמת, אני, במובן הזה, אם אני חושב שאם יש עוד חיבור, אתם רוצים לראות את הדמיון של בעלי ספר הזוהר, אתם יכולים לראות את זה קודם כל בקומדיה האלוהית של דנטה. לדנטה יש את מוטת הכנפיים הזאת. הוא עובר בין כל העולמות, בין העולם של הגיהנום, האינפרנו, לעולם האמצעי, שבו הנשמות מחכות, לבין הפרדיזו, לעולם, לגן העדן העליון, שבו באמת, והתנועה הזאת היא תנועה מדהימה, שבדרך פוגשים בה את כל נשמות המתים, ומשוחחים איתם, שומעים על הצרות שלהם, שומעים על ההישגים שלהם. בעצם הקומדיה של דנטה היא בעצם, אפשר להגיד, היצירה האירופית האחרת, שיש לה בדיוק את סוג הרבה מהניחוח הזה, ואגב, הם בני אותו זמן. זה בדיוק באותה תקופה, שזה נורא נורא מעניין במאה ה-13. זה באיטליה וזה בקסטיליה. הגם שיש כנראה גם כן חלקים הרבה יותר מוקדמים גם כן בתוך ספר הזוהר, אבל כנראה ששם העיקר החיבור. אז זה קודם כל נורא נורא מעניין. הדבר השני שאני מוצא, שאני מאוד אוהב, שאני נראה לי, אפשר לראות את הפלסטיות של הדמיון של הזוהר, הוא למשל להסתכל בציורים של אל גרקו. הנה יש לנו עוד צייר שעיקר פעילותו בטולדו, כן, וקצת יותר מאוחר, אבל כשאנחנו רואים את הציורים שלו על העולם העליון,
אז כמובן הוא מצייר בתוך מסגרת נוצרית, אבל בהחלט אפשר לראות איך הציור מתארגן סביב ציר מרכזי שהוא בעצם הייצוג הציורי של עמודו של עולם. רואים את כל הצדיקים הנוצרים בעולם העליון, רואים את המתפללים בעולם התחתון שמייחלים לעולם העליון. הרבה פעמים הציורים האלה כוללים את האנשים ששילמו בעד הציור, והם נמצאים למטה והם מתפללים, הם בין המתפללים והמייחלים בכנסייה. יש את צירו של העולם, ולמעלה יושב על העולם, תחשבו בעצם במונחים נוצרים, המשיח. המשיח שהוא בן האלוהים. זאת אומרת, הייצוג הציורי, התמונתי של יום השם שכביכול מתממש כרגע למי שהשמיים נפתחים לו, הוא נעשה באמצעים מאוד מאוד דומים מבחינה דמיונית, כן? של העולם העליון שבו יושבים בעולם היהודי, כמובן, מה עושים בעולם העליון? לומדים תורה. זה כבר חוזר לדבריו של בעל ספר חסידים, שאנשים חושבים שהעולם הבא זה אש גיהנום לרשעים ותענוגי עולם לצדיקים. אבל מה זה בעצם אומר? אומר בעל ספר חסידים, אם אני אגיד את זה בצורה קצת יותר גסה, הוא אומר ככה, בעולם הבא הקדוש ברוך הוא מושיב את כולם בעולם גדול, כל אחד יושב ליד שולחן, ויש גמרא על השולחן, והוא אומר לכולם לפתוח, הוא אומר יאללה, לקרוא, בשביל הצדיקים זה גן עדן, ובשביל הרשעים זה גיהנום. אז בעצם יש לנו גם כאן את המטיפתא דרקיעא, את הישיבה של הרקיעא, וקודם כל שמעון בר יוחאי נותן את הדבר תורה שלו, ואלפי מאזינים מגיעים בעלי הכנפיים, הוא עולה עליהם ורוכב כלפי מעלה. ולאן? לישיבת הרקיעא. וכל בעלי הכנפיים היו מחכים להם. ראה שהם חוזרים ומתחדשים בזיבם ומהירים יותר מזיב השמש. פתח רבי שמעון ואמר, ייכנס רבי חייא, כן, זה רבי חייא שנכנס מהעולם התחתון, והוא בעצם בשר ודם, והוא מבקש להיכנס לעולמות העליונים. ייכנס רבי חייא ויראה כמה הכין הקדוש ברוך הוא לחדש פני צדיקים לעתיד לבוא. אשרי מי שנכנס לכאן בלא בושה, ואשרי מי שעומד בעולם ההוא כעמוד איתן בכל. כן? כלומר, מי שמצליח עכשיו העולם ההוא, אני משער שזה בעצם העולם הזה, מנקודת המבט של העולם העליון. עכשיו, למעשה, האדם שבן האדם שהוא בעל שדרה זקופה ומסוגל לעמוד בפני פיתויי העולם, הן מבחינה דתית והן מבחינה מוסרית, הרי למעשה מה הוא הופך להיות? הוא הופך להיות התגלמות של עמודו של עולם בעמידה הזקופה שלו. ביכולת שלו לעמוד אל מול העולם ולהפוך להיות בעצם נקודת מיקוד של העולם, ובכך מיני ווי הוא גם מממש את ציר העולם באישיות שלו. אוקיי? עכשיו, הדימוי הזה הוא נורא חשוב, כי זה הליבה של האתוס פה של הצדיקים האלה. זאת אומרת, העמודו של עולם במובן הקוסמולוגי הוא ההתניידות, הוא מאפשר את ההתניידות בין העולמות. אבל מה שמאפשר בכלל למישהו להתנייד בעמודו של העולם הזה, זה שהוא כבן אדם פרטי מגלם את העמוד הזה בתוך העולם שלנו. כלומר, שהוא מתנהל בעולם כמי שבעצם מנחיח את הקדוש ברוך הוא בו. זה בעצם סוד העניין. ואז רבי שמעון באמת אומר לו, ייכנס רבי חייא ויראה כמה הכין הקדוש ברוך הוא לחדש פני צדיקים לעתיד לבוא. אשרי מי שנכנס לכאן בלא בושה, ואשרי מי שעומד בעולם ההוא כעמוד איתן בכל. וראה רבי חייא שנכנס, ורבי אלעזר בנו של רבי שמעון ושאר העמודים שישבו שם קמו.
והוא היה מתבייש. הוא משמיט עצמו, הוא נכנס וישב לרגליו של רבי שמעון. כן, הוא אומר, תשמע, אני במקום לא ראוי לי, אני פה באמת כל עמודי העולם נמצאים, ובסך הכל אני, אפשר להגיד, אני באתי להציץ. ופתאום מקבלים אותי, והופכים אותי לחלק מהעסק. יצא הקול ואמר, השפל עיניך, אל תזקוף ראשך ואל תסתכל. כן, זאת אומרת, אל תזין את עיניך מהמראה. כלומר, אם אנחנו כבר זוכים להיות מסתכלים כי הצצנו, לא להזין את עינינו. כלומר, לדעת גם להסתכל בענווה. כלומר, באופן שהוא לא מזין את העיניים, כן? שזה באמת מה שמשה הלברטל כינה פעם האתיקה החזיונית, האתיקה של המיסטיקן, לא להזין את עיניו. זכית למראה, תתנהג בענווה. כלומר, באיזשהו מקום זה גם מלמד אותנו שהפיתוי הגדול של המיסטיקן עשוי להיות לפעמים שבקשתו תענה לראות. באיזשהו מובן אפשר להגיד שזה באמת מומנט נרציסיסטי. מי שמזין את עיניו מהמראה בסופו של דבר, כמו נרקיסוס, נופל פנימה לתוך המעיין. כי בעצם הוא מתאהב במה שהוא רואה, במקום לעמוד בצורה של ענווה ותודעה עצמית לגבי מה שהוא רואה. זאת אומרת, זה נורא נורא מעניין. המילה האחרונה הוא לאו דווקא הזיקוקים והעוצמות של המראות, אלא מה עושים איתם. השפל עיניך, אל תזקוף ראשך ואל תסתכל. עכשיו אגב, אני רוצה לציין דבר נורא מעניין בהקשר הזה, שהוא ממש יכול ללמד אותנו, הנה זה, ללמד אותנו הרבה. יש, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שעליתי עליו שהוא נורא נורא מעניין, מבחינת הקרגן, כי אני חושב שסימנתי את זה לעצמי כאן, כן, ככה. על המגיד ממזריץ' מסופר, אני מצטט עכשיו מספר של משה עידל החסידות, שהוא נהג להביט כלפי מטה בשעת התפילה. כלומר, כשהוא היה מתפלל, הוא היה מרכין את ראשו ומסתכל כלפי מטה. על מנת, עכשיו זה הציטוט, לחפש מקום נמוך מאוד, כי שם גם כן אלוהות וחיות. שלו, כלומר של הקדוש ברוך הוא, ולית אתר פנוי מיני, ואין מקום שהוא פנוי מהקדוש ברוך הוא, כי בכל דבר נמצא החיות שלו, אפילו בדרגה התחתונה מאוד. עכשיו אנחנו נחזור לאתוס הזה, אבל תשימו לב, איך האתוס הזה עצמו כמו שהוא מנוסח כאן, ממש מתכתב עם מה שכתוב פה בזוהר. המיסטיקן הנכון הוא קודם כל ענב, הוא לא מזין את עיניו, אבל ברמה אחרת זה גם מאפשר לא להסיט את תשומת הלב מזה שעל אף שיש היררכיה בין העולם, האלוה נמצא מלמעלה ועד למטה וחזור. וזה יהיה מאוד מאוד חשוב בשביל החסידות, הנקודה הזאת, כמו שעוד נראה. מכל מקום פה, בת קול יוצאת ואומרת לרבי חייא, השפל עיניך ואל תזקוף ראשך ולא תסתכל. השפיל עיניו, ואפילו בהשפלת העיניים, ראה אור המאיר עד למרחוק. וחזר הכל כבראשונה ואמר, עליונים תמירים, נסתרים, בעלי עיניים פקוחות. כן? שימו לב, אנחנו בארץ גם עוצמים את עינינו כאשר אנחנו ישנים, כאשר אנחנו מתים, ואנחנו כל הזמן ממצמצים כי גם
גם האור שקיים בעולם הוא קצת יותר מדי בשבילנו. בני העולם העליון מתוארים בספר הזוהר פה כבעלי עיניים פתוחות. הם מסוגלים להכיל את ההערה ואת המראות. כן? אנחנו ממצמצי העיניים, אנחנו עוצמי העיניים. הם בעלי העיניים הפקוחות. אלו המשוטטים בכל העולם, התבוננו וראו. תחתונים, ישנים, שחוריכם סתומים, כלומר סגורים, התעוררו. מי מכם ההופכים חושך לאורה, ומר למתוק בטרם יבואו הנה? מי מכם המחכים בכל יום לאור המאיר, בשעה שהמלך יפקוד את האיילה, ויתהדר ויקרא מלך מלכי העולם? מי שאינו מצפה זאת בכל יום בעולם ההוא, אין לו חלק כאן. פה אנחנו גם רואים את העוצמה הישועתית, המשיחית הגדולה מאוד של המיסטיקה הזוהרית, במיוחד של דמותו של רבי שמעון בר יוחאי. מי שרוצה להיכנס לעולם העליון, מי שרוצה להיות מאלה שמביטים בעולם העליון, זה אפשרי רק אם יש לו, לאותו מצפה, את הציפייה האמיתית, הכנה, לכך שהעולם הזה יהיה עולם נגאל. כלומר, עולם שבו האלוה באמת מופיע בו ונמצא בו. איך אומר הנביא ישעיהו בפרק י' א', ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. בין כה וכה ראה כמה מן החברים מסביב לכל אותם... זה עושה הד? אוקיי. לכל אותם העמודים הניצבים, וראה שמעלים אותם לישיבת הרקיע, אילו עולים ואילו יורדים. שימו לב, זה עולם מאוד דינמי, העולם העליון. יש את הכנפיים, בעלי הכנפיים, יש את העולים והיורדים, יש הרבה תנועה כאן. ולמעלה מכולם ראה בעל כנפיים שבא, והוא נשבע שבועה ששמע מאחורי הפרגוד, שהמלך, אני הייתי אומר, פוקד בכל יום. וזוכר את האיילה השוכבת לאפר, כן, את השכינה. ובועט בעיתות באותה שעה ב-390 רקיעים, וכולם חלים וזעים מפניו. הוא מוריד דמעות על זה, ונופלות אלו הדמעות הרותחות כאש לתוך הים הגדול. ומאותם הדמעות קם שר של ים, ומתקיים ומקדש שמו של המלך הקדוש, ומקבל עליו לבלוע כל מימי בראשית ולאסוף אותם אל קרבו, בשעה שהתאספו כל הגויים על העם הקדוש. ויבשו המים ויעברו בחרבה. כלומר, כל העולם העליון עומד במה בציפייה דרוכה שסוף סוף תהיה גאולה בעולם התחתון. שסוף סוף האלוה יופיע. שסוף סוף הפער בין האלוהים לבין שכינתו יהיה פער שנסגר. וזה מסתמל על ידי מה? על ידי עם ישראל שמייצג בעצם את האלוה עלי אדמות. ואין כה וכה שמע קול שאמר, פנו מקום, פנו מקום, שמלך המשיח בא לישיבת רבי שמעון. Okay? מה שאומר לנו שהתורה שמלמד רבי שמעון היא לא רק תורה אודות כיצד מתהווה העולם, כיצד הוא נושע, אלא בעצם התורה הזאת, בעצם הדברים שנאמרים, יש ערך משיחי ישועתי. התורה הזאת שנאמרת היא מביאה מרפא לעולם, ולכן המלך המשיח בא לשמוע את תורתו של רבי שמעון. עכשיו שימו לב שפה איזה דבר נורא חשוב, כי זה מלמד אותנו שרבי שמעון איננו זהה עם המלך המשיח, וגם שעצם נוכחותו בעולם, אם כי היא תורמת לביאתו של המשיח, היא כשלעצמה איננו אירוע גאולה כשלעצמו. עכשיו, הפער הזה הוא נורא חשוב, כי אנחנו בעצם נראה שכל התמטיקה הזאת חוזרת באיגרת הבשט. זה כאילו איגרת הבשט היא סוג שידור חוזר
של הסיפור הזה, אלא שהגיבור שלו לא רבי חייא, אלא ישראל בעל שם טוב. אוקיי? כאשר, אז עוד כאן, בין כה וכה שמע קול שאמר, פנו מקום, פנו מקום, שמלך המשיח בא לישיבת רבי שמעון, משום שכל הצדיקים אשר שם, ראשי ישיבות הם, וישיבות שם רשומות הם, וכל החברים שבכל ישיבה עולים מישיבה שבכאן לישיבת הרקיעה, ומשיח בא לכל אותן הישיבות וחותם תורה מפיות החכמים. ובאותה שעה בא משיח מאותר מראשי הישיבות באתרות עליונות, באותה שעה קמו כל החברים וקמה רבי שמעון ועלה אורו עד רום רקיעה. אמר לו, רבי, אשריך שתורתך עלתה ב-370 אורים, בכל אור ואור מתפרש ל-613 טעמים, והם עולים, שזה כמובן המספר של 613 המצוות, כלומר, הכל הופך של תרי"ג, כן, שהכל בעצם הופך להיות חי כעולמות של אור. והם עולים ורוחצים בנערי הפרסמון טהור, והקדוש ברוך הוא חותם תורה מישיבתך ומישיבת חזקיה, מלך יהודה, ומתוך ישיבת אחיה השילוני. ואני לא באתי לחתום תורה מישיבתך, אלא בא לכנפיים בעינה, שיודע אני שהוא לא ייכנס לישיבה אחרת, אלא לישיבתך. כלומר, המלך המשיח בא ואומר, תשמע, אני בעצם כפוף למה שאתה אומר, כי הדברים שלך כל כך חשובים, ואני יודע שבא לכנפיים, כאילו שמוביל אותי גם בעולמות, לא מוכן לבוא למקום אחר אלא כאן, זאת אומרת, הנהג שלי מוכן לבוא רק לפה. באותה שעה, סיפר לו רבי שמעון את השבועה שנשבע בעל הכנפיים. מיד נזדעזע המשיח והרים קולו, ונזדעזעו הרקיעים, ונזדעזע הים הגדול, ונזדעזע לוויתן, והעולם חשב להתהפך. בין כה וכה ראה את רבי חייא יושב לרגליו על רבי שמעון. אמר, מי הביא לכאן בן אדם הלבוש בגד העולם ההוא? כן, כי הוא עדיין בבשרו. אמר רבי שמעון, זהו רבי חייא, האור של מאור התורה. אמר לו, יאספו בניו יהיו מבני ישיבתך. יאללה, שיעזוב את העולם ההוא, שיעזוב את גופו, בעצם שיעמות ויצטרף אלינו. אמר רבי שמעון, נתן לו זמן. נתנו לו זמן, ויצא משם כשהוא מרתט ועיניו זולגות באות. אוקיי, זה... באמת, זה הזוהר במיטבו. זה קטע נפלא, והיה אפשר לקרוא אותו בארמית, אבל אני מניח שרובכם הארמית לא שגורה בפיכם, ודאי לא הארמית של הזוהר, אבל אני חושב שאתם רואים איזה יופי הם הצליחו באמת לשמר כל כך הרבה מהדרמה והחיות של הטקסט. עכשיו, אחרי שקראנו את זה, בעצם אנחנו נחזור לטקסט של איגרת הבשט, ולמעשה נראה שעליית הנשמה במובן לא מבוטל בעצם בדיוק מתכתבת עם הטקסט הזה. ממש משתמשת, אפשר להגיד, כמו שאמרתי מקודם, בפעמים הקודמות, המיזנסן, כל התפאורה התיאטרלית של איגרת הבשט היא בעצם לקוחה מהקטע הזה של הזוהר. עכשיו, זה תמיד צריך לזכור, זה נכון שהשאלה של האותנטיות ההיסטורית של האיגרת היא שאלה מרתקת. ואם באמת הבשט כתב אותה, אז זה ממש מופלא. אבל גם אם הבשט לא כתב אותה, עצם העובדה שזה נספח לספר בן פורת יוסף, שיוצא ב-1781, כבעצם חלק ממהלך מודע של בני חוגו של הבשט לצאת ציבורית עם התורות שהם למדו מהמורה שלהם, מלמד אותנו שהטקסט הזה הוא במינימום
טקסט קריטי מבחינת ההבנה שלהם של איך לפרש את הלגיטימציה של התורה עצמה שהם עושים. כי הטקסט הזה נותן לנו ציור או תמונה של איך הם מבינים את הבעל שם טוב כמקובל ייחודי. אז עכשיו התכונה הראשונה של הבעל שם טוב זה שקודם כל הוא לגמרי משחק במגרש של הזוהר. המגרש הזה הוא מגרש, הוא אומר, קודם כל האיגרת מלמדת אותנו שהמגרש הזה של העלייה לעולמות העליונים, בעצם זה שלמעשה הגבולות בין העולמות התחתונים לעולמות העליונים מתשתשים, הוא גם מאפיין את היכולות של הזוהר, של הבשט כמקובל. עכשיו תראו עוד פעם את בעמודה השמאלית, כי בראש השנה תראו את העלייה. עוד פעם נקרא את העלייה שלו. שנת תקופ"ז, כן, שזה 1746, עשיתי השבעת עליית נשמה כידוע לך, וראיתי דברים נפלאים במראה, כן? שימו לב למילה הזאת שראינו גם בקטע הזוהרי בחזון, כן? מה שלא ראיתי עד הנה מיום עומדי על דעתי. עכשיו, השאלה הגדולה היא, אם באמת נניח שאנחנו צריכים לקרוא את האיגרת הזאת שלפנינו על רקע הקטע הזה של הזוהר למשל, אנחנו יכולים כבר לשאול האם הבשט נכנס לעולמות העליונים כמו רבי חייא, כמין צופה מהצד, או שבאיזשהו מקום הוא הרבה יותר קרוב לדמות כמו הרשב"י. זאת שאלה נורא מעניינת, ובעצם התשובה היא שגם זה וגם זה. וכפי שמיד נראה מהאלמנטים הספרותיים השונים. אז קודם כל הוא אומר, אני ראיתי דברים שלא ראיתי מעולם. ושראיתי ולמדתי בעלות לשם, בלתי אפשרי לספר ולדבר, אפילו פה אל פה. ובאמת את התחושה הזאת שעד כמה מדהימים ונוראים הדברים, אנחנו חשים גם בקטע הזוהרי, על אף שהזוהר עושה באמת מאמץ עצום לתאר באמת את מה שנראה. וזאת נקודה מאוד חשובה, נקודה שעמד עליה גרשום שלום, החוקר הקבלה הגדול של הדור הקודם, הוא עמד עליה ב... אני אבקש לכם, מישהו צריך להגיד לי 5 דקות לפני הסוף שהגיע זמננו, כי אין לי שעון, אוקיי? שאני אדע ככה, יש מלא, כמה? עוד חצי שעה מצוין, יש לנו זמן. אז מה אומר, מה אמר שולם? שולם אמר שהדבר הנורא מעניין עם המיסטיקאים זה שהם כל הזמן אומרים, הדברים אי אפשר להגיד אותם במילים. אבל זה לא עצר אף אחד מהם מלדבר. ולספר, ולספר המון. ופה אנחנו רואים את זה, הם לא יכולים. איך אומרים, כיוון שהשפה שלהם היא יידיש, של אלה שאנחנו עושים, ביידיש הם אומרים, קניש איינהלטן. הוא לא יכול להתאפק, הוא לא יכול להחזיק את זה בפנים בכלל, את כל זה. הוא חייב להגיד את מה שהוא ראה. ואשר ראיתי ולמדתי בעלות לשם, בלתי אפשרי לספר ולדבר, אפילו פה אל פה. אך בחזירתי לגן העדן התחתון, וראיתי כמה נשמות חיים, החיים והאמיתים הידועים לי ושאינם ידועים לי. אוי, איזה צדיקה, תודה. תבורכי. על זה אומרים את המשברך בשבת, על העוסקים בצורכי ציבור באמונה. כן. אך בחזרתי לגן עדן התחתון וראיתי כמה נשמות החיים והאמיתים הידועים לי ושאינם יודעים לי בלי שיעור מספר ברצו ושוב. תזכרו גם בתמונה של הזוהר, הם עולים ויורדים, הם בתנועה כל הזמן, בתנועה של בחלום יעקב, מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, הרצו ושוב הוא דבר מאוד מאוד יסודי פה. הכל מרצד בתמונות האלה, הן לא תמונות יציבות. אגב, זה באמת, אני מקודם נזקקתי לציור של אל גרקו למשל, אבל באמת, תראו את ההבדל בין מה קורה כשמציירים את הציור, הציור המצויר מקבע. ספר הזוהר משאיר את הדמיון שלנו פתוח. אנחנו כל הזמן חייבים לדמיין את זה מחדש, אנחנו נעים בו. הוא לא פחות פלסטי הזוהר, אבל הוא לא מקבע. זה הסוד הגדול. ברגע שהחלטנו לאפשר
ברגע שהכנסייה הקתולית החליטה לאפשר את הקיבוע, את הציור, הם הסתכנו בקיבוע. זה לא שבעולם התיאולוגיה היהודי הימי ביניים אין דמיון פורה. יש דמיון פורה לגמרי. לפעמים דמיון פרוע לגמרי. אבל הוא לא מקבע. הוא לא מקבע אף פעם. כשמציירים או מפסלים בצבע ובשיש מקביעים. וזה הבדל מאוד מאוד חשוב. זה המקום שבסופו של דבר המילים הם כן הם יחסית ניידות יותר. אני אומר יחסית. עכשיו, ברצו ושוב, לעלות מעולם לעולם דרך העמוד הידוע ליודעי חן, כן, שזה העמודו של עולם. עכשיו, הבשט, בניגוד לרבי חייא שצם פעמיים 40 יום, הבשט הצליח לעשות את זה בהשבעה, כן? בנוסחים מסוימים, אבל אפשר להניח שמה שעומד מאחורי המאמץ הזה באמת של היכולת של הבשט להצליח ככה, זה שבעצם חיים שלמים מוקדשים לדבר הזה. כן? זה לא רק באמת אחד שהוא אמר משהו וכאילו הוא הקיש קוד במחשב וזה קרה. זה לא עובד ככה, זה סוג הנוכחות שלו. ועל המילה הזאת נוכחות אנחנו נדבר, אני אזדקק בה כמה וכמה פעמים, כי היא קריטית מבחינת הבשט. בשמחה רבה וגדולה אשר ילאה הפה לספר. ותזכרו שגם בתמונה של הזוהר אנחנו חשים את השמחה הגדולה של כל העולמות. אשר ילאה הפה לספר וכבד אוזן הגשמי לשמוע. וגם רשעים רבים חזרו בתשובה וניחה להם, במובן מסוים אבונותיהם, באשר שהיה עת רצון גדול. בעצם תחשבו שברגעים כאלה של התגלות גדולה, בעצם מהי ההתגלות אם לא היפתחות של העולם האלוהי כלפי העולם, כלפי הישות בכלל. זה המשמעות של התגלות. במובן הזה, ההתגלות הגדולה ביותר היא לא מעמד הר סיני, אלא בריאת העולם. זאת ההתגלות הגדולה. זה הפלא הגדול. וכל פעם שיש התגלות אלוהית, היא מיני ובי אקט של חידוש ההוויה וחידוש ההיות, ולכן גם רגע גדול של חסד. לכן לא פלא שלפתאום להמון אנשים נמחלו אבונותיהם. אבל מה העילה לכל זה? השמחה של הבעל שם, שבבורו של בעל שם טוב לעולם העליון. כלומר, וזה הבדל מאוד חשוב, במובן הזה הבעל שם טוב הרבה יותר אנלוגי לרשבי מאשר לרבי חייא. כי רבי חייא הוא רק מציץ, הבש נראה ממש יותר כמשתתף. כמו שהוא אומר, מיד שורה אחרי זה, והיה ביניהם גם כן שמחה רבה עד מאוד, ועלו גם כן בעליות הנעל, וכולם כאחד ביקשו ממני, וירצו בי עד בוש באומרם, לרום מעלת כבוד תורתך, חננך אשר בבינה יתרה להשיג ולדעת מעניינים האלה, אימנו תעלה, להיות לנו לעזר ולסעד. אתם רואים שעצם נוכחותו של הבשט בעולם העליון, כמי שמצליח להפעיל את עמודו של עולם, כלומר, לקשר באמת בין העולם העליון לבין העולם התחתון, הוא גם זה שבעצם נוכחותו מפעיל את השפע הגדול של החסד הגדול של האלוהי, שהוא חסד המכילה והחפרה. בעצם אותו חסד שמסוגל לקבל את בני האנוש בכל סופיותם וחולשתם. אימנו תעלה להיות לנו לעזר ולסעד. מחמת השמחה הגדולה שראיתי ביניהם, אמרתי לעלות עמהם. כלומר, הבשט נוטל את זה על עצמו. עכשיו, תראו, וזה הבשט הופך להיות לא רק פעיל בעולם שלנו, כמגשר בין העולם התחתון לעולם העליון, אלא הופך להיות פועל בעולם העליון עצמו. כלומר, בניגוד לדנטה, שרק רואה מה שקורה בדרך, רואה את אותם נשמות שתקועות, למשל באינפרנו, עולם או את אלה שהם בלימבו שתקועים בין העולמות, אבל שם טוב, בניגוד לדנטה
שאולי דומה לו יותר לרבי חייא, אבל גם בניגוד לוירגיליוס, הוא יודע להפעיל את העולם העליון. הוא יכול להביא לעיתות חסד. לעיתות שגם מאפשרים לאותם אנשים שנתקעו במדורות תחתונים יותר להעלות. עכשיו, אנחנו נחזור לזה, לתמה הזאת, בסיפור המופלא של פגישתו של הבעל שם טוב עם שבתאי צבי וישו בתחתית הגיהנום. אוקיי, שזה אחד הסיפורים המדהימים ביותר שיש לנו, ונחזור לזה יותר מאוחר השנה. כלומר, שאני קראתי עכשיו אנחנו מתחילים לחוש את מה שאני התכוונתי בו בכותרת של ההרצאות האלה, שקראתי לזה הבעל שם טוב וסיפוריו. כי למעשה מה שיש לנו פה זאת סיפורת באמת מטורפת. היא חובקת עולם, היא עוסקת באמת בכל אותם דברים שהם כל כך מרכזיים לחידות הגדולות של החיים שלנו, לחיים ומוות, לשמיים וארץ. והאם אפשר איכשהו לטשטש את זה? האם יש משהו שבו אנחנו יכולים להתגבר איכשהו על הסופיות שלנו? השאלות האלה הן השאלות הקשות, שאנחנו רואים שהן בליבת העניין, והן בעצם המשמעות עמוקה לשאול, האם העולם הזה יכול להיוושע? האם יש פדות? האם יש גאולה? מה קורה באמת? ופה אנחנו רואים את מישהו שחי בתוך איך היה אומר הגשש החיוור, בצנטרום של הפיילה של הדבר הזה, במקום שבאמת זה כולו מתרחש, כל הדברים האלה מתלכדים. ואז לא פלא שלא רק את האלוהי הוא פוגש, אלא גם את הסתני. וראיתי במראה כי הסמך מהם, כן? השטן, הסמאל, כן? שהוא אפילו לא קורא לו בשמו המלא הסמך מהם, ובצדק, כלומר, מסופר בצורה יפהפייה בפרי עץ חיים, כמעט משוכנע שראיתי את זה בפרי עץ חיים, או בשאר הכוונות, שניהם חיבורים מאוד חשובים מהקבלה הלוריאנית, רבי חיים ויטל הגה את השם של הסמך מם באיזה יום, כנראה תוך כדי לימודו, ולמחרת רואה אותו הארי, המורה שלו, ומסתכל עליו ואומר לו, ושם אלוהים אחרים לא יעלה על פיך. הוא רואה את זה, שעצם הביטוי של זה נרשם כבר על מצחו, והוא כבר רואה במה נגעת. אוקיי? זה נורא נורא מעניין, זה לראות את הטעינות של הדברים בעולם שלהם, כי זה באמת, בתוך העולם של מיסטיקנים כאלה, זה המקומות שהם נורא בעלי מתח גבוה. וראיתי במראה כי הסמך מהם עלה לקטרג בשמחה גדולה. כלומר, העולם כולו שמח, העולמות העליונים, ובין היתר גם הסמך מהם שמח שמחה גדולה, הוא שמח גדול במה שהוא יודע לעשות. וזה סתנה. תחשבו על התמונה של הפתיחה של ספר איוב, כן? שכל בני האלוהים נקבצו, והיא היום שכל בני האלוהים נקבצים בפני האלוה, וגם השטן בתוכם, ככה אומר ספר איוב, זה בדיוק הסצנה. זה נורא חשוב לי, כי מאוד חשוב לראות, תראו, כשמסתכלים על טקסטים כאלה, רק שואלים את השאלה, האם האיגרת הזאת נכתבה על ידי הבשט או לא, רק את שאלת התעודה, אבל מתעלמים מהאיכות הספרותית של החיבור הזה, אז למעשה משטיחים אותו לגמרי. והעוצמה הגדולה של החיבור הזה נמצא בעצם ביומרה המיסטית שמתגלית באיכות הספרותית של החיבור, של החיבור הזה, עם מה הוא מתכתב, עם איזה חיבורים אחרים הוא מתכתב.
ואנחנו יכולים גם לראות, וזה מה שאני מנסה להדגיש לכם, בוודאי שיש את המסורת הפנימית היהודית שהוא כולו שקוע בה, אבל אני גם חשוב לי להגיד לכם שהמסורות האלה הן הרבה יותר רחבות אירופאיות. הן לא קיימות רק בעולם היהודי, הן קיימות בעולם הנוצרי בצורה שלהם. אבל אותה תמטיקה קיימת בצורות הרבה, וכדי להעריך נכון את העוצמה הספרותית הזאת, צריך להעמיד את זה מול כל היצירות הגדולות האלה, ולהבין שזה סוג, זה עם הסוגות האלה, עם רמה כזאת שהטקסט הזה מתכתב, והוא ממחיש לנו את הטענה של בני הדור הזה, שהבעל שם טוב הוא רביעי לרשב"י. עכשיו, הוא פעל פעולותיו, גזירות שמד על כמה נפשות שיירגו במיתות משונות, ואחזת מפלצות, ומסרתי נפשי. עכשיו תשימו לב, זה הבשט. זה הבשט. הבשט אומר, מה שבאמת מעניין אותו, זה לא להזין את עיניו מהעולם העליון. מה שמעניין אותו, זה שהעולם התחתון שלנו הוא עולם של סבל. הוא רואה את השמחה הגדולה, אבל כשהוא מבין מה מתרחש ומה עומד להתרחש, הוא אומר, אחזת מפלצות, ומסרתי ממש נפשי, וביקשתי ממורי ורבי שלי שילך עימי, כי סכנה גדולה ללך ולעלות לעולמות העליונים. כי מיום היותי הלומדי לא עליתי בעליות גדולות כמוהו, ועליתי מדרגה אחר מדרגה עד שנכנסתי להיכל המשיח. עכשיו אתם יכולים לראות כמה, עכשיו פה אנחנו רואים בצורה עוד פעם הברורה ביותר, כמה האיגרת שבפנינו מתכתבת עם הטקסט הזוהרי. המשיח לא מופיע כאן, אלא הוא בא אל המשיח עכשיו. זה הבדל אחד. אבל מורי ורבי שלי, מי הוא מורו ורבו של הבשט? זה אנחנו יודעים מתלמידו יעקב יוסף מפולנוי, שאומר לנו כמה פעמים שהבשט אמר לו שמי שמלמד אותו תורה זה אחיה השילוני. דמות מקראית, אחיה השילוני, אבל בעולם של הקבלה אחיה השילוני הוא מהמורים העליונים של תורת הסוד, של העולם העליון. אנחנו ראינו אותו גם בטקסט הזוהרי, שהוא מופיע יחד עם המלך המשיח לתורה של רשב"י. זה מורו הפרטי של הבשט. עכשיו, שימו לב, זה דברים שאנחנו מכירים אותם באופנים שונים מתוך מקובלים שונים. מקובלים שונים מדברים עליהם כזוכים לגילוי אליהו. כן, רבי יצחק סגי נהור או הארי. מה פירוש בעצם הדברים האלה? כל הדברים האלה הם פרסוניפיקציות, כלומר האנשות של דרגות שונות של ההשגה, של השגה מוארת. כן? כהערה, יש כל מיני דרגות של הערה והשגה, יש דרגה שנקראת גילוי אליהו, יש דרגה שהיא אחיה השילוני, ויש דרגות אחרות. למשל, ידוע לנו שרבי יוסף קארו היה לו מגיד. מה פירוש מגיד? מגיד זה כל שמימי שמדבר דרכו. וכפי שנדמה לי שאמרתי כבר לפני שני שיעורים, שהמגיד הזה הוא בעצם המשנה, ועל כן, כמו שמשה אידל טוען, ואני חושב שבצדק, בעצם המגיד הוא מגידה, היא דמות נשית אצלו, בניגוד לאליהו ואחיה השילוני, שהם דמויות גבריות. עכשיו, זה נורא חשוב, כי לכולם טיפוסים שונים של השגה מיסטית, ובעצם אלה האנשות של סוגי השגה. כלומר, מה אני השגתי? שאני מרגיש שלא אני היזם שלו, אלא שזכיתי פה לברכה, לשפיעה של השגה, שהם בעצם לא מיוזמתי. אולי אני, המיסטיקן הזה, עושה מאמץ גדול להגיע למדרגה הזאת, אבל מה ששופע בו
מה שאנחנו היינו קוראים היצירתיות שבו, היא בדיוק מכונה על ידי הדרגות השונות האלה. עכשיו שימו לב מה עושה הבשט. הבשט לא עולה לעולם העליון כדי ללמוד תורה. לא זה בדיוק מה שמעניין אותו. מה שמעניין אותו זה כמה נשמות אני יכול לגאול. את מי אני יכול להעלות מעולם, מגן עדן תחתון יותר או מגיהנום, למדרגות עליונות יותר בעולם העליון. את מי, את איזה סבל בעולם התחתון אני יכול למנוע. זאת נקודה קריטית. הייתי אומר את זה בצורה הבוטה ביותר במונחים של רבי יעקב. אם הייתי מתרגם את רבי יעקב יוסף עומד על זה כמה וכמה פעמים שיש שני סוגים של צדיקים. יש צדיקים שאנחנו היינו קוראים להם נרציסיסטים. הם עסוקים בשלמות העצמית שלהם. הם עסוקים בלהיות אנשים בעלי מעלה, אנשים טובים, אבל בעצם בסופו של דבר העיסוק שלהם הוא בעצמם. ויש צדיקים שמה שמעניין אותם זה הסבל שמסביבם. הסבל שמסביבם. הם ערים לו, הם רואים אותו. הבשט מגלם את זה. זאת הדמות של הבשט כאן. הבשט אומר לנו, אני יכול להתנייד בין העולמות. זה הדבר הקטן. זה הדבר הקטן. איך אמר פעם רבי שניאור זלמן מלאדי, נדמה לי אם אני זוכר נכון במכתב התכתבות שלו עם רבי אברהם קליסקר, הוא אומר, אתה יודע שאנחנו, תלמידי המגיד, אנחנו לא מתרשמים ממופתים. בבית מדרש של המגיד מופתים היו מתחת לכל ספסל. זה לא מה שמרשים אותנו. עכשיו, זאת מסורת אמיתית כאן. אם אנחנו צריכים לשאול, מהו סוג המיסטיקן שאיגרת עליית הנשמה רוצה לטפח, זה צדיק שהוא בעל אחריות לכל הסובב אותו. הוא אחראי חברתית ואישית לכל מה שסובב אותו. תפקידו למזער סבל ולהגביר את הטוב בחיים של אנשים. זה מה שהוא עושה. עליית הנשמה של הבשט איננה נרציסיסטית. לא זה מה שמעניין אותו. ובשביל זה הוא מגיע למשיח. עכשיו, מה קורה כשהוא מגיע לשם? הוא מגיע, נכנסתי להיכל המשיח, ששם לומד משיח תורה עם כל התנאים והצדיקים, וגם עם שבעת רועים, וגם ראיתי שמחה גדולה עד מאוד. ואיני יודע לשמחה הזו מה היא עושה. המצב בעולם הוא נורא. ואתם שמחים שם? הוא לא מבין. הוא לא מבין את, בעצם אולי נוכל להגיד את זה אחרת. מה שהבשט קובל נגדו זה בעצם האדישות כביכול של העולם העליון למה שמתרחש בעולם שלנו. אמרתי לשמחה זו מה עשה. והייתי סובר שהשמחה זו חס וחלילה על פטירתי מהעולם הזה. עכשיו, למה הוא חושב ככה? את זה אנחנו יודעים, את התשובה הזאת, ממה? מסוף הסיפור של הזוהר. כי הרי איך הגיב המלך המשיח לרבי חייא? ברגע שאמר לו רשמי, תשמע, זה אור גדול. הוא אמר, יאללה, תצטרף אלינו, מה אתה עושה שם בכלל? למה מעניין אותך העולם ההוא? ונגד זה בדיוק הבשט קובל. זה לא יכול להיות. ולכן הוא אומר, אני פחדתי שאולי באמת הם שמחים בפטירתי שמה, שהנה הנשמה שלי עולה, בעצם עליית הנשמה שלי היא אירוע שמשפיע שפע ענק בכל העולמות העליונים. והודיעו לי אחר כך שאיני נפטר עדיין, כי הנאה להם למעלה, כשאני מייחד ייחודים למטה, על ידי תורותיהם הקדושה. עכשיו זה פה לדעתי המפתח.
הבשט מייחד ייחודים למטה. מה זה לייחד ייחודים? לייחד ייחודים זה קודם כל, ודאי שזה מונח טכני בקבלה, אבל המשמעות של הייחוד בא קודם כל מזה שבמסורת היהודית הימי ביניימית קוראים לקריאת שמה מצוות הייחוד. האמת היא שזה לא מופיע בלשון חכמים, וזה בעצם תרגום של תאוחיד בערבית. תאוחיד בערבית, ייחוד כפועל. למה? כי מה אנחנו אומרים בקריאת שמה? שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בעצם מה זאת הכפילות הזאת? יש פער בין האמונה שלנו שהשם הוא אלוקינו, לבין העולם. העולם לא משקף את זה. ואנחנו, בניגוד למה שאנחנו רואים בעולם, מכריזים הכרזת אמונה. זה סוד האמונה. שהשם אלוקינו, השם הוא באמת אחד. על אף שהופעתו איננה מלאה בעולם. כמו שאומר הנביא על העתיד לבוא, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כלומר, האלוה והופעתו יהיו באמת אחידים. אנחנו חיים בעולם שהפער הוא בלתי נסבל. עולם של פער בלתי נסבל בין העיקרון של התיאולוגיה לבין המציאות בפועל בעולם. הפער הזה הוא פער בלתי נסבל. הבשט לא רק שאיננו מתכחש לפער הזה, הוא מציב את הפער הזה במרכז פועלו. הוא אומר, הסיבה היחידה, או ההצדקה היחידה, במובן של הצדקה, ההצדקה היחידה שיש לי לעלות לעולמות העליונים, ולראות את השמחה ואת השפיעה הגדול של אור וחסד שיש בעולמות העליונים, זה רק לדבר אחד. זה אם אני יכול להיטיב את מצבם של אלה שבעולם הזה, לאלה שנתקעו בגיהנום, ואלה שעבודים בין עולמות. זה התפקיד שלי כצדיק. זה בעצם למזער את הסבל שבעולם. עכשיו, זאת אמירה נורא נורא מעניינת. אין מישהו שדיבר ככה אודות זאת בעולם היהודי עד הבשט. זה לא שזה לא נמצא שם. מה המשמעות של לגאול את העולם? מה המשמעות של תיקון עולם? מה המשמעות של ביאת המשיח? אם לא יצירת עולם טוב יותר. זה בוודאי. אבל כשאנחנו רואים אדם שמטפח את התפקיד של צדיק, כלומר, כזה שמגלם בחייו פה עלי אדמות את עמודו של עולם, את הקישור שבין השמיים לבין הארץ, אדם כזה שבעצם חייו הוא מייחד ייחודים. למה? כי לחיות באמת בתודעה שאני הציר שבין שמיים וארץ ומפעיל את זה פה בעולם, זה לייחד ייחודים. זה המשמעות של הדבר. כאן הבשט מחדש בתוך העולם היהודי את זה שהאחריות שלי כצדיק הוא לא רק בתפילה, הוא לא רק בתלמוד תורה, הוא בעיקר להפוך את המציאות הזאת למציאות שמשנה את תנאי חייהם של בני אדם בעולם. שהתודעה העצמית הזאת יוצרת הבדל באיך בני אדם חיים בעולם. זה התפקיד שלי כצדיק. מה? זה, אנחנו עוד לא שמה. את רוצה מיד תשובה? קודם כל, אנחנו מתחילים מעצם ההכרזה שיש דבר כזה. שהוא מוכן לקחת על עצמו תפקיד כזה, לצייר ככה את יהודו. ואת הבנתו של מה זה להיות מיסטיקן. זה חידוש עצום.
אנחנו ממשיכים עד שתיים, נכון? אוקיי, יופי. אוקיי. עכשיו, זה דבר באמת מופלא. עכשיו, אני חושב שעל הרקע הזה אנחנו גם יכולים להבין את כמה דברים. אנחנו יכולים להבין, קודם כל, את השיחה, שני דברים. קודם כל, איך כנראה דמות אחרת של האיגרת הזאת, זה המכותב שלו, רב גרשון קוטובר. עכשיו, את גיסו הוא באמת מקובל קלאסי. הוא רוצה לחיות את החיים השלימים. אז הוא עולה לארץ ישראל, והוא באמת בעל תפילה בישיבת מקובלים, ושם הוא רוצה לעשות את ההבדל הגדול בעולם, על ידי תפילתו ועבודתו. ואני רוצה להגיד לכם, אני בכלל לא חושב, אני לא חושב שזה בכלל מומנט נרציסיסטי. אני רוצה להגיד לכם ששנים הייתי מתפלל ביום כיפור בתפילה הקהילה הספרדית פורטוגזית בירושלים, שמתפללים בבית כנסת איסטנבולי, זה אחד מארבעה בתי כנסת בעיר העתיקה. עכשיו, איסטנבולי נמצא בצד השני של הסמטה של ישיבת בית אל, שבה רבי גרשון היה בעל התפילה באמצע המאה ה-18. ולפני נעילה, שנה אחת, אמרתי, יש פער בין הזה, הם יתחילו להתפלל מוקדם יותר בבית אל, אני אעלה לבית אל עד נעילה, ואחר כך אני אחזור בנעילה להתפלל בספרדי פורטוגזי. אני הייתי מתפלל בספרדי פורטוגזי כי אשתי הראשונה הייתה מהקהילה הזאת, וכשהתחתנו אמרנו שבראש השנה ילדים התפללו, ניקח את הילדים לאשכנזים וביום כיפור לספרדים. והם יקבלו את כל המסורות שלנו. אז עליתי לבית אל, והגעתי בדיוק לפני נעילה, וראש הישיבה עמד על הבמה לפני שהוא מתחיל. עכשיו, אין שם הרבה אנשים, זה 50 אנשים, זה כל הסיפור. קודם כל, אווירה נורא נורא מזוקקת. זה מקום נורא נורא צלול, נורא שונה מכל מקום אחר שהתפללתי בו. ואז ראש הישיבה קם ואומר את המילים הבאות לפני תפילת הנעילה. רבותיי, אני מזכיר לכם שאנחנו פה לא מתפללים על עצמנו, אנחנו מתפללים על העולם. ואז התחיל השיר אל נורא העלילה. אני לא הייתי ברגע כזה בחיים שלי. ישיבת בית אל לוקחים לגמרי ברצינות את מה שהם עושים. הם מתפללים על העולם, לפי הבנתם. הבשט בא ואומר, זירת הפעולה שלי היא לא בית המדרש. עכשיו, זה הבדל מאוד גדול בינו לבין הרשב"י. הוא אומר, אני לא איש של בית המדרש, אני איש של העולם. אני פועל בעולם. זאת הזירה שלי כמקובל. איך אני משנה את ה... איך אני נוגע בעולם? בעולם. לא בבית המדרש, אלא בעולם. עכשיו, תראו באמת את מה שנאמר פה למעלה. ותמתי על השמחה הגדולה בעולם העליון, אני קורא עכשיו בפסקה בצד שמאל, והיה לי צער גדול באריכות הזמן. כלומר, הוא גם שואל, הוא שואל את המשיח, רק רגע, לראות את זה, כן. שאלתי את פי משיח, נתחיל מלמעלה, מתי את אימר? מתי אתה מגיע כבר? כמה זמן אפשר לחכות, ריבונו של עולם, כמה זמן? והשיב לי, בזאת תדע, בעת שהתפרסם לימודך, זה מה שאומר לו הבשט, אתה יודע למה אנחנו מחכים? אנחנו מחכים לך שאתה תצליח. הבשט הוא לא המלך המשיח, זה ברור מהסיפור, כמו הרשב"י. אבל מה שכל צדיק יכול לעשות, זה להוסיף עוד איזשהו נדבך. והנדבך, הוא אומר לו, אני מחכה שהנדבך שלך יהיה במקום. בעת שהתפרסם לימודך והתגלה בעולם ויפוצו מעיינותיך חוצה, מה שלימדתי אותך והעסקת, ויוכלו גם הם לעסוק ייחודים ועליות כמוך. כלומר,
שניצור אנשים בעולם שיודעים לחיות עם התודעה הכפולה הזאת, שהעולם שלנו היא לא המילה האחרונה, יש עולם עליון, אבל לחיות באופן מלא בעולם שלנו, זה לחיות באופן שאנחנו יודעים לערוך אינטראקציה, ואולי אפילו אינטגרציה בין העולמות השונים. ואז יחלו כל הקליפות. כלומר, איך מחלים את הרוע בעולם? על ידי הגברת הטוב בעולם. הקליפות נעלמות מאליהם כאשר הטוב בעולם מוגבר. זה מה שמכניע אותם. כן, הבשט לא בונה צבאות, לא יוצא למלחמות. אם הייתי צריך לומר במילה אחת, מה הבשט בעצם מלמד? הוא מלמד אותנו איך מתייצבים בתוך העולם הזה. מה זה להיות בן אדם שתודעתו היא שהוא סולם מוצב ארצה, אבל ראשו מגיע השמיימה. ואדם כזה שבעצם המלאכים עולים ויורדים, כמו שהבשט אמר, בו, בתוכו. מה זה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו? ביעקב אבינו, בחולם. זאת התודעה. אנחנו יכולים לראות אותה פה. אנחנו יכולים לראות את סוג התודעה הזאת. ובדיוק התודעה היא סוג התודעה, כמו שהרב קוק אומר, שהצדיקים התיאורים אינם קובלים על הרוע, אלא מגבירים טוב. זה התודעה של הבשט. האם אנחנו מקבלים את הדרך הזאת? האם אנחנו חושבים שהיא מספקת? האם היא באמת מספקת לעשות שינוי בעולם שלנו? אלה שאלות אמיתיות שחייבים לשאול אותן, ואנחנו לא יכולים אלא לשאול אותן. זה יהיה פשע אם לא נשאל אותן. אבל אנחנו צריכים להקשיב גם לניסיון הדרמטי הזה ומה הוא אומר. בעצם איגרת עליית הנשמה לפי הבנתי היא טקסט שנותנת לנו על רגל אחת את סוג התודעה שהבשט מנסה לפתח אותה. שמה זה להסתובב בעולם כאדם אכפתי, אדם שרואה סבל, שלא יכול להתעלם, אבל שהתודעה שלו היא תודעת אמונה במובן הזה שהוא מממש בכל צעד ושעל את היותו ציר המקשר בין העולם העליון לבין העולם התחתון. זה המובן שאפשר להגיד שאדם כזה הוא אדם שמקדש שם שמיים בכל פעולה שהוא עושה. באמת כי הדבר הזה מקרין והוא נראה והוא נוכח. איך כל זה מתפרט לאתוס להתנהלות בעולם, זה באמת יהיה הנושא של כל יתר הפגישות שלנו. ואנחנו נעבור את זה בדרך שאנחנו נראה סיפורים שונים ואיך הם מספרים את ההתנהלות הזאת. תודה לאלה.